של הרבי מלובביץ' על פרשת השבוע שקראנו השבת. מצאתי אותם לא בספר שיחות כזה או אחר, אלא בכפר חבד, בגיליון הזה. אני מתודלק אחרי שקראתי את עיתון כפר חבד. זה עיתון, חבד יש לה הרבה פרסומים החוצה, אבל זה פרסום פנימה. מעניין מאוד לראות את המנוע ו... נראה לי שהשנה במיוחד צריך לזכור את הדבר הזה שכשמתאחדים ביחד ומתפללים ביחד אפשר לעשות הרבה דברים טובים. שאלה מאוד משמעותית שאתה שואל את עצמך, או שאתה לא שואל, אפילו בלי לשאול את עצמך, אתה מרגיש, אחרי שאתה קורא עיתון, האם בזבזו לי את הזמן? איך אתה מרגיש עם עצמך? נחשוף? למה? זה התחיל כאיזה ריגוש, הדופמין, וואו, כתבות, הפניות, תמונות גדולות, ובסוף אתה אומר, שתו לי את הזמן, אכלו לי את הזמן, ואת הזמן של שבת. כשאתה מסיים לקרוא כפר חבד, אתה יוצא מלא. אתה לא מרגיש שבזמן, להפך, אתה יוצא עם איזו תחושה מרוממת, אופטימית, מלאה במשמעות, וזה הבדל דרמטי בין כפר חבד לעיתונים אחרים. כל אחד חשוב איזה כלי תקשורת הוא צורך, אבל אתה לא יכול להיות עיתונאי, אתה לא יכול להיות עיתונאי בישראל 2023 בתקופה הזאת, בלי להיות קצת או הרבה חבדניק. כי אחרת אתה מושפע, אתה לא משפיע. והרי יש פה השפעה, אתה כל הזמן קורא ומקבל וקולט. ולכן מאוד חשוב לי, בעיקר ככותב, לדעת מה אני צורך, איזה תקשורת אני קורא, כי היא משפיעה עליי לא רק כאדם, אלא ככותב. אז חשוב לי להתמלא בתוכן שייתן לי את ההשפעה החיובית, שתבוא לידי ביטוי בכתיבה שלי, בשידורים שלי. וכפר חבד זה המנה העיקרית. ואת אגב, אצלי באולפן, יש תלוי, אשתי נתנה לי מתנה, שלושה מכתבים של הרבי, שהוא כותב על רדיו. מה זה רדיו? זה לא שיש בתקשורת גם דברים טובים, ואפשר להשתמש גם בטלוויזיה ולהגיד איזה וורט, איזה רעיון חסידי. לא, הטלוויזיה נבראה, זה מה שכתוב שם במכתב שמאחורי הראש שלי באולפן, אני רואה את זה כל יום. הרדיו נברא בשביל ישראל. עכשיו, זה שאנשים אחרים מנצלים את זה, לכל מה שאנחנו רואים בתקשורת, אז הם מנצלים את זה לא נכון. אבל הרדיו נברא בשביל יהדות, בשביל חסידות, בשביל פנימיות התורה. וכשאתה קורא את הדברים האלה, אז אתה מתייחס אחרת למיקרופון שמונח אצלך באולפן, באותו חדר. האמת היא שאני לא רק קורא כפר חבד, אני גם מקריא כפר חבד, יש לי את הזכות. אגב, זה מעניין, היום בז'רגון העיתונאי של היום, הדבר הכי מעליב שאתה יכול להטיח בעיתונאי, שופרות. כפר חבד מתגאה בזה, זה כמעט כותרת המשנה, אנחנו השופר של הרבי. ובאמת זו זכות גדולה להיות שופר, שופר זה משהו טוב. אז אני מנסה להדהד את השופר הזה. קודם כל אני מהדהד אותו בביתי, בשולחן השבת שלי. ואחר כך ביום ראשון, בתוכנית שלי ברדיו, תמיד יש משהו מעניין להקריא, והרבה פעמים זה גם, אני כותב על זה בטור שלי בעיתון בשבע. זה מעניין אותי לראות את המנוע, כי אני חושב, אולי זאת הנקודה המרכזית של העיתון הזה, הפעילות של חבד, אתה יודע, יש הרבה שטורים, יש הרבה פרסום, אבל כפר חבד הוא נותן לך את המנוע. אתה מבין מה מניע את האנשים, למה הם עושים, למה הם עומדים שם בשמש ומניחים תפילים, למה הם לא מתייאשים, מה גורם להם לנסוע למקומות הכי רחוקים בעולם, בתאילנד, או למקומות הכי רחוקים במדינת ישראל, פריפריה רוחנית. כשאתה קורא את הכתבות, את השיחות, אתה קורא על הדמויות המופלאות, אז אתה מבין מה מניע אותם. האמת, זה יישמע מוגזם, אבל הרגעים הכי יפים שלי של השבוע, באמת בלי הגזמה, זה שבת בבוקר. אז הדבר הראשון שאני עושה בהתוועדות הזאת של עם כפר חבד בשבת בבוקר, זה הכפולה הפותחת עם המכתבים של הרבי בפרסום ראשון. וכל שבוע לראות את האיש, את הפנייה ומה הרבי כותב לו. ואחר כך בצד ימין המדור על פרשת השבוע, שתמיד, זה מתורגם אני חושב, תמיד מונגש גם בצורה עיתונאית. זה באמת הרגעים הכי קסומים של השבוע. ממש להתמלא בתוכן, לקרוא עיתונות שהיא אחרת, קודם כל זו עיתונות מצוינת. בעצם העיתון כותב שבוע אחרי שבוע, עשרות שנים, בעצם על אדם אחד, על הרבי מלובביץ', אבל זה בעצם מופת עיתונאי איך לטפל באותו נושא, מאלף זוויות ולחדש כל שבוע. לפעמים אני שואל את עצמי, רגע, מה יהיה עכשיו בשבוע הזה? ותמיד זה מחדש, תמיד זה מזווית אחרת. ובשבילי זה באמת השראה, בפרט בימים אלה, כי... אני משדר פה באולפן שמאחוריי, זה קצת באווירה אחרת, אתה יודע, ואחד הדברים שהכי צריך להתחזק בהם, נגיד בימים אלה, זה מצד אחד אהבת ישראל, מצד שני גאון יעקב. וזה שני דברים שאני מקבל מהעיתון. אני לא יכול בלי זה. אחרונה היינו בארצות הברית, בכינוס השלוחות, אשתי זכתה לדבר שם לפני כל השלוחות, אבל דווקא בשבת שאנחנו בכינוס השלוחות, לא היה לנו את העיתון, כי היינו בשבת במנהטן, אשתי הרצתה שם בקהילה של חב"ד של הישראלים.
ואיכשהו זרקתי מילה על המארח שלנו, לפני שהגענו למנהטן, הרב נחום טננבוים, היינו ביולט, הוא השליח שם, והוא לקח את זה ברצינות, ודקה לפני כניסת שבת, פתאום דפיקות בחדר במלון במנהטן, הרב טננבוים, ביחד עם הרב אוריאל ויגלר, לא יודע, הבת שלו הביאה, הוא שלח, איכשהו מקאונייטס, ובאותה שבת של כינוס השלוחות היה לנו את, את העיתון, זה כבר התמכרות כזאת, אתה לא יכול בלי זה, אתה חייב את כפר חב"ד, אבל באמת, שבת לפני הכינוס, ואשתי גם נואמת שם, היינו חייבים את ההשראה הזאת, והייתה לנו את ההשראה הזאת במסירות נפש.